שלהם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, נמצא איתי הערב דודו הולצמן. ערב טוב. התותח. עם מה להתחיל? עם מה התעצבנת בדרך, או מה זו הכיפה על הראש שלך? קודם כל, תקשיב, קודם כל היה פה הדוד של איתי שכטר, שהיום הוא מכביסט, הוא היה פעם הפועל. נכון. אוקיי, ואני הפועל, אז אתה יודע, סתם ככה, בשביל הקוריוז. בוא נספר לאנשים שהיה פה דיון הלכתי, מה עדיף, בלי כיפה או כיפה של הפועל תל אביב? עדיף כיפה של הפועל תל אביב, זה לא משנה. האמת שכן, אני מסכים איתך. שאל את יריב לוין, הוא יסכים איתך. אני מסכים איתך. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, צייצתי, תגיד לי מה דעתך על זה. מפעל הפיס החליט שהוא פותח את דוכני הפיס, אני משער באישור הממשלה. אתה משער. אני משער פלוס. לפני יומיים הייתי בירושלים עם ינון מגל, עשינו, אנחנו יוצאים לשטח, ראינו בעל דוכן פלאפל, שנתן מנה לבן אדם אחד. בסתר. בסתר, 5,000 שקל הוא קיבל. עכשיו אני שואל אותך, מר הולצמן, למה את מפעל הפיס, ממשלת ישראל, מתירה, ורואים אנשים ליד דוכן הפיס, אבל פלאפל אסור. תשאל אותם, אני, זה מוציא אותי מדעתי. אתה באמת לא יודע? לא, אני לא יודע. עכשיו, ברור לי, לא, ברור לי. רגע, אני רוצה להגיד משהו לאורך. יונתן, אל תביא יותר לפה את דודו הולצמן, כי הוא משחק אותה פעם אחרונה. לא, רגע. הוא משחק אותה, הוא לא יודע את התשובה. רגע, אני תכף. הוא לא יודע את זה קשור לכסף. זה ברור שזה... שהממשלה מקבלת, לעומת אזרחים פרטיים. ברור, אבל ברור. אתה פרשן כלכלי? לא, אבל זה ברור. רגע, זה ברור. זה ברור שהמדינה רוצה לשחוט ולמצוץ ולקחת עוד כסף מהאזרחים. ומתי? מתי אתה אומר את זה? זה מה שאני אומר. משבר כלכלי. בשיא האטרף. בזה שאנשים... אנחנו עוד לא בשיא, אחי. לא, בשיא האטרף של אנשים כאלה הם פרנסה. נכון. הם יושבים בבית, הם בטירוף, אומרים להם אל תצאו החוצה. 100 מטר, כבר לא יודעים, 100 מטר, 500 מטר. אבל מפעל הפיס כן. אבל מפעל הפיס כן. כי זה כסף למדינה. ומה הם מחריגים? אומרים, בקניונים אנחנו לא נפתח, כי הקניון סגור, אז אנחנו לא יכולים לפתוח. זה מזל, אני לא הייתי מתפלא עם רצ'ם. תודה רבה, הקניון סגור ממילא. מפעל הפיס, כן, דברים פרטיים, אני לא מדבר על מספרות, נגיד שיש מגע, פלאפל. תגיד, איפה? אנשים שרוצים לחיות. תגיד. ראיתי את התור לדוכנים האלה, יותר גדול מפלאפל היום. תגיד, איפה שר האוצר? אתה יכול להסביר לי רגע בכל הסיפור הזה, איפה הוא? הוא לא רוצה להיות פה? לך הביתה, קום ולך, אל תפריע. שים מישהו אחר, נתניהו. למה אנחנו צריכים לסבול אותו? אתה שואל אותי, אתה מדבר על סבל? הוא סובל בעצמו. הוא סובל מעצמו, אז קום ולך. מה הבעיה? אולי ראש הממשלה לא רוצה... הוא מת ללכת, אבל מה יקרה אם יהיה בגץ, ובגץ יקבל, ואת אומרת, בגץ יגיד, ההסכם לא טוב לדוגמה, אז הוא צריך להישאר עוד חודשיים. מה אתה רומז לי, שכל המדינה מחכה לבגץ? לא כולם. השניים שמחכים הכי הרבה לבגץ, זה בני גץ ובנימין. אימור שלך? ברור שבגץ... זה כמו... רגע, כאילו שאתה רוצה... זה כמו שבאים לבחור אנשים לכנסת, ועדת הכנסת דנה מי יכול לרוץ ומי לא, עושים את ההצגה כאילו אנחנו דמוקרטיה, ואז מגיע הבגץ, חברים, ומסדר את כל העניינים. אז אתה אומר אותו הדבר פה, עשו הסכמים, ישבו... אני אומר לך שהבגץ הזה יעשה עוד פעם פריש מיש, ואנחנו לא יודעים מה יהיה. זה לא בהכרח... רגע. די, אחי, זה לא בהכרח, אתה הולך אחרי החלטת בגץ בשבוע הבא, לא בהכרח שאתה הולך לבחירות רביעיות. הכל יכול להיות. מה אתה רומז שאז יהיו עריקים? ודאי. תגובת מפעל הפיס. מפעל הפיס חוזר לפעילות מסחרית. בהתאם להנחיית ותקנות הממשלה לשעה הזו, נכון. וכפוף לאמצעי הזהירות המתבקשים למיגון עולם, ואני מוסיף כל עוד שאנחנו נותנים לכם את הכסף. בשלב זה יפעלו חנויות וביתנים, למעט בקניונים שנותרו סגורים, באמת תודה רבה. מפעל הפיס החליט לעצור את כלל הפעילות שלו מיום 17 במרץ עד היום. זה לא רק אתם חברים, זה כולם. היום הוא חוזר לפעילות מסחרית. אין למען הזכיינים, שהם עצמאים לכל דבר ועניין, ואין על מנת שנוכל להמשיך ולהפנות את כל רפי הפיס, כי השקעה חוזרת לקהילה בשלל תחומים, כפי שנהגנו, אני חייב לקרוא את התגובה, במהלך כל תקופת הקורונה, במסגרתה כבר עוברו כבר למעלה מ-100 מיליון שח לתגבור המערך הלאומי של מדינת ישראל, ואני שואל אותך דודו הולצמן, אבל כמה כסף הם לקחו? המון. המון. אני שואל אותך שאלה אחרת, תגיד, העובדים של מפעל הפיס היו בחלט או לא היו בחלט? אתה יודע לענות לי על זה? תגיד לי אתה. אני חושב שלא. אתה מחייך כמו חתול ששומר על השמנת היום. לא. אני לא יודע מה הולך פה. אני חושב שלא. אני מאוד מוטרד. אני מאוד מוטרד. בד, בד דודו הולצמן. בד. ערב טוב לרן רזניק. ערב טוב ריקלין, ערב טוב דודו. ערב טוב. לכתב הבריאות המצוין של ישראל היום. אה? תודה. מזל שאמרת את זה, כי מקודם אמרת לדודו שהוא תותח, ואז אמרתי שאני נעלב, שרק לא אתה קורא תותח, אבל עכשיו... מחלק מחברות לכולם, אז בואו... אני מחלק מחמאות לכולם, אני אומר, האם המצב שלנו מצוין,
כמו שאתה כתב מצטיין בישראל היום. אוקיי, אבל... בהמשך לדיון שלך... ובועז ביסמוט איתי על הקו בצד שני, תמשיך. כן. המצב שלנו, מבחינת הקורונה, אתה שואל כמובן, הוא מצב טוב, הוא המגפה בשליטה, המשך מגמת ירידה של חולים קשים, חולים מונשמים, ובמגמת ירידה. המצב הוא טוב, המצב הוא בשליטה, אנחנו מצב טוב יותר מהרבה מדינות בעולם, אבל בעניין הזה זה מאוד מאוד, זה מצב שברירי, זה יכול להשתנות וגם להשתנות מהר וגם להשתנות בצורה מסוכנת, ולכן, ואני פתאום נשמע פה כמו המסביר הלאומי, ולכן נוקטים בצעדים, ממשיכים לנקוט בצעדים גם מחמירים, גם קשים, כולל בשבוע הבא, ביום הזיכרון וביום העצמאות. אפשר להבין את זה, יום הזיכרון, למרות שזה קשה מאוד, כי יש שם ההתגדויות של מאות אלפי אנשים, אבל תשמע, רן, יש פה גל חום עכשיו שפוקד את הארץ, הגל חום הזה, אני שומע, אני הולך ברחוב, אני שומע את הקורונה בוכה. היא צועקת, איי, איי, אני לא יכול יותר, אני לא יכולה יותר. אמא, אמא. אני אמא, אני צריכה חמצן. אז אי אפשר, מה שאני שואל אותך, אדוני המסביר, האם אי אפשר טיפה להקל יותר את הלחץ על כלפי העסקים הציבוריים? אוקיי, קודם כל, מרוב שהיא צועקת, אמא, אמא, או אבא, אבא, הקורונה, אז מאתמול להיום, נוספו 400, כ-434 חולים חדשים בבדיקות שנערכות, ולא נכנס שם לספר. רן, זה כי יש יותר בדיקות, וזה גם מייצג את מה שהיה לפני שבועיים שלושה. עכשיו אני אומר לך, תלך בחוץ, הקורונה צועקת אימא. היא צועקת אימא, אימא, החום הורג אותי. אימא היא צועקת אימא, לפי מה? החום. לפי החום. לפי החום, החום, חם מאוד. טוב, אז ריקלין, אם אתה ודודו, עכשיו אתם, לא רק מגישי טלוויזיה ועיתונאים מצטיינים, אלא גם מדענים ורופאים מצטיינים. זה דודו. אוקיי. זה דודו. אני אומר לך שאפילו למיטב ידיעתי והבדיקה שלי, הנתונים, אפילו לגבי החום הם לא ודאים. אני מתכוון על זה שהחום מקטין או מדביר, אם תרצה, את הקורונה. והכוונה היא להקל יותר, אבל לעשות את זה לאט, ובכל מקרה רק אחרי יום העצמאות, גם מבחינת מערכת החינוך, מבחינת הכלכלה והשוק הישראלי. רן, אני רוצה להתייחס למה שאתה אומר. תראה, ברור שההדבקה תימשך. המחקרים שאני קראתי אומרים שהקורונה תשרוד על משטחים בשעת חום הרבה פחות זמן מאשר בקור. עם זה אנחנו מסכימים, נכון? אוקיי, לצורך הדיון כן. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אם אתה בתור המסביר, אתה המסביר הלאומי, למה מפעל הפיס יכול לפתוח דוכנים ופלאפל פלאפל מאשדוד לא יכול לפתוח פלאפל? אין לזה הסבר הגיוני, וזה לא מוצדק. השאלה היא מה לא מוצדק? השאלה, ריקלין, האם לא מוצדק הפיס, דוכני הפיס, מפעל הפיס, או לא מוצדק שלא נותנים גם לפלאפל? מה אתה אומר? מה דעתך? לא מוצדק דוכני מפעל הפיס. כלומר, אתה אומר להמשיך, אנחנו צריכים להמשיך לנהוג בזהירות ולהמשיך להיות לסגור. להמשיך לסגור, לא להמשיך לפתוח, כי כן יש הקלות בהגבלות. אבל תראה, רן, נדמה לי שפרופסור גרוטו אמר בעצמו, לא משנה עכשיו מה אנחנו חושבים על חלק מההתבטאויות שלו, ששיא המגפה מאחורינו. עכשיו אני רוצה לצרף לך את העניין, שלקראת החורף כנראה צפוי גל יותר קשה. האם לא נכון, טיפה לשחרר, כמובן במגבלות, ואני לא אומר לחזור למה שהיה, אני מדבר בעיקר על בעלי עסקים, לשחרר טיפה, להצדעת, לתת לאנשים לנשום, כי בחורף עומדים לחטוף שוב מחדש, יותר חזק. קודם כל כן, צריך לשחרר, ואני חושב שיעשו את זה בהדרגה, ובצורה איטית יותר ממה שאתה ודודו מצפים או רוצים, אחרי יום העצמאות. ושנית, אני רוצה להיכנס פה לעניין לא לי, הרי אני לא, אני אולי מבין בבריאות, אבל לא בכלכלה, אני רוצה להגיד שחוץ מלריפוי המשבר הכלכלי, החברתי, האדיר, ההיסטורי הזה, צריך לא רק לשחרר, כמו שאתה אומר, אלא גם לשחרר הרבה יותר פיצויים ותקציבים, לכולם, לכולנו,
ויכול להיות שדודו יתנגד לזה, או דודו לא יתנגד לזה, אבל משרד האוצר לא עושה. לא, מסכים איתך, מה, מסכים. שי בעבד וראשי משרד האוצר כל הזמן באים מטענות קשות, אני לא רוצה להגיד צורכים על ראשי משרד הבריאות, ומה שהם צריכים לעשות זה, זה, זה לשחרר הרבה יותר תקציבים משמעותיים, ועוד הרבה הרבה יותר מיליארדים לציבור הישראלי כולו, בפיל השחרור. אבל תגיד, איך הם ישחררו תקציבים כאשר השר הממונה עליהם בעצם אומר, אמא, אמא, אני רוצה ללכת הביתה, די, לא רוצה להיות פה. זאת הבעיה. זה קרה, ההודעה שלו קרתה בעיתוי שערורייתי. זאת אומרת, הוא בחר בעיתוי שערורייתי לעשות את זה, ובעצם מאז מתייחסים אליו כאילו אין שר אוצר, נכון, במדינת ישראל, תחת המשבר הכלכלי החמור בתולדות, אני לא יודע, לא רוצה להגיד האנושות. אתה יכול להגיד בתולדות האנושות, זה בסדר. אוקיי, אוקיי. וזה באמת מצב אסור היה שיקרה, ואני גם מקווה שהוא יתוקן עם הממשלה החדשה, וגם היא ייקח לה כנראה ריקלין זמן עד שהיא תקום, לא? כן, ברור, אנחנו עוד לא יודעים אם היא תקום בכלל, אבל אני רוצה לשאול אותך לסיום, רן. אנחנו מתבשרים כמעט מדי יום על פריצות דרך שיביאו לנו חיסון בקרוב, אוקספורד, נדמה לי שגם אצלנו מתקדמים, גם בסין יש דיבורים. כמה זה נכון לעומת הדיבורים שאני שומע ששנה מהיום לא יהיה כלום? תעשה לי סדר. לפי כל הערכות של האנשים הרציניים שאני מכיר, חיסון לא יהיה על פי כל הערכות והתחזיות, לא יהיה עד החורף הבא, לא יהיה עד החורף הבא. אני אפילו אגיד לך שאני, ואני אומר את זה ברצינות, אשמח להתבדות, אני מקווה שזה לא יהיה ככה, שכן יהיה לקראת החורף הבא, וכמו הגל הקשה, או לפחות זה שצופים שיהיה קשה מאוד, גם בארצות הברית, גם כאן, בסתיו חורף הבאים, אבל התחזית היא שלא יהיה חיסון לקורונה עד החורף הבא, ורק לאחר מכן, ואפילו לא בטוח שיהיה טיפול משמעותי, כי עם כל ההודעות, משפט אחרון, עם כל ההודעות שאתם שומעים, כולל אפילו מנשיא ארצות הברית טראמפ וכולי, על טיפולים, כל הטיפולים עד עכשיו לא הוכיחו את עצמם, אני אפילו אגיד למרבה הצער. רן רזניק, פרשן בכיר, ישראל היום, תודה רבה לך, תרגיל. לא יש בשורות בעניין הזה. בסדר, פישלת הפעם, אנחנו נשקול אם להמשיך לרעיין אותך, חבל, זה מבאס אותנו. צודק. תודה, רן רזניק. ערב טוב לבועז כהן, שדרן רדיו. ערב טוב, שלום, שלום. היום אתה ב-99, קודם כל אני רוצה להחמיא לך, שדרן רדיו, תותח, אפשר להגיד דודו אולצמן איתי פה, אפשר להגיד דודו. נכון? כן, כן. אנחנו מעלים אותך לשידור, בשמחה, מגיע לך. אחלה תוכניות, אני לדעתי נהניתי מאוד לשמוע אותך, אליך. אנחנו מעלים אותך לשידור בעקבות פוסט, שאלה בן רד, כן? מהתאגיד. אולי אני אקריא חלק, יש לי את זה, יונתן. אני אומר בכל רם וברור, מסתמן שתאגיד השידור הציבורי כאן, העומד בראשו, אפשר לה, הוא מנהליו מעדיפים באופן מובהק. הוא מובחן, מנהלים ועובדים אשכנזים. אני עדיין לא מאמין שאני כותב את הדברים האלה, כי תמיד רציתי לחשוב שאנשים בכלל במקומות עבודה בפרט נמדדים ביחס לחולות שלהם, למקצועיות שלהם, לידע שלהם, לכישרון, ליצירתיות, אבל לצערי, כנראה זה לא תמיד כך. הוא מפנה אצבע מאשימה לאלדד קובלנץ, שבעצם סיפר, אמר, שהולכים לעבור לסוג של שידורים, נדמה לי שידורים רציפים ללא מנחים, ואז אמרו לו, לכן אנחנו אומרים לך שאתה צריך לעזוב, להזיז לך מהתוכנית, ובסוף הוא רואה שמקדמים מנחים אחרים, שדרים אחרים שבמקרה הם כן אשכנזים, ולא, או למזרחים אחרים, אמרו ללכת. עכשיו אני שואל אותך, אתה שהיית בתאגיד והלכת לשם, דעתך. דעתי. קודם כל, אני באופן עקרוני, אני לא אוהב להתלונן על קיפוח עדתי, ולא אוהב לתלות דברים בזה. אני חושב שבן רד כתב בכאב, כתב מדם ליבו, מצד שני, העובדות שהוא מציג בפוסט שלו הן נכונות. זאת אומרת, אם מסתכלים על העובדות בצורה קרה ופשוטה ובאומץ, אתה יודע, בעיניים, אז זה נכון. כלומר, מה שהוא כותב שם מעלה הרהורים לפחות, די עצובים. אני יכול לומר שלא רק מזרחים, אלא גם נגיד נשים. נשים אורחות בפריים טיים, כמעט ואין שם. וגם אנשים מבוגרים, שדרנים ותיקים יותר,
שחצו את גיל 50, גם מעמדם לא בדיוק זוהר וטוב שם. יש איזושהי מגמה, כמו בכל ארגון, לקדם אנשים מסוימים, ולאו דווקא אנשים אחרים. בוא, אז תראה, זה לא כל ארגון, אתה מבין? אנחנו מדברים פה על תאגיד ציבורי, ועם כל הכבוד לקובלנץ, הוא לא יכול לאפשר לעצמו להדיר מזרחים, נשים, מבוגרים וימניים. אני לא מבין את הקטע הזה, כאילו, אנחנו ב-2020. אני לא מאמין שאני אומר את זה. תראה, אני באופן אישי, אני הייתי 17 שנה בכל ישראל, בשידור הציבורי, ברשות השידור. מעולם, אף פעם, כל שנותיי ברשות השידור, אני אישית, בטח שלא סבלתי לא מתקיפוח על שום רקע עדתי. גילוי נאות, אני מזרחי 100%. עד רגע זה לא ידעתי, לא ידעתי. אוקיי. לגמרי. אוקיי. לא סבלתי מכיפוח, לא ראיתי אנשים אחרים שסבלו מכיפוח, היו הרבה נשים, היה איזשהו פלורליזם מאוד מאוד גדול. מתחילת הדרך אני חזרתי ואמרתי שכל צורת ניהול התאגיד, הציבור, עוד לפני שקם בכלל, מתחילת הדרך, לקטה בהתנסות, בשחצנות, ביוהרה, בקידום פקידי פלייליסט ממושמעים מצד אחד, בהרחקת נשים מהפריים טיים מצד שני, בהדרת שדרנים מבוגרים מצד שלישי. והאפליה הזאת החלה והייתה ברורה לי כבר במבחני הקבלה שעשו לעובדים, הגיעו אנשים עם 20 שנות ניסיון ויותר, ונאלצו לעמוד מול איזושהי ועדת קבלה תמוהה, ומול שאלות מטופשות מנוסח, ספר לנו מה אתה עושה ברדיו, בן אדם שמשדר 20-30 שנה. אתה מבין? אז כל הנקודה הזו, ואחר כך במוסף הארץ, חשף גיבי וייץ עם אילו גלאזר, חשפו לפני שנתיים את כל סוגיית קבלת האנשים, והערות שחטפו אנשים. אני זוכר את יעל קשני, מציינים, שמצד אחד היא מבריקה, ואני אומר לך שהיא מבריקה, מכיר אותה באופן אישי, עם ידע כללי ועורכת מצוינת, וכתוב ומוסיפים מזרחית. מזרחית ולא כנועה. לא, לא כנועה. לא כנועה, אבל גם מזרחית ולא כנועה. לא חייטנית ולא כנועה, מזרחית ותנועה. ועל אמיר יפגי כתבו שהוא מוכשר אך מכוער. כלומר, לא צחקנו פה, אנחנו לא חושבים שאמיר יפגי מכוער. פשוט ההערות האלה... אני חושב שהוא איש מקסים. נכון. ואני מעריך אותו, ואני חושב שזה גם לא קשור, תראה, צריך להסתכל על זה גם באיזשהו אופן, מה זאת אומרת מכוער, במה זה רלוונטי, זה כמו, תראה, אני אתן לך דוגמה. כן. לפני שבוע ערכתי איזשהו פלייליסט מוזיקלי לארץ, לאיזשהו פרויקט של הארץ, ועזוב את זה שבין הערות כתבו השירים, ככה כזה, אנשים מגיבים, אז חלק מהתגובות, אתה יודע, הם כותבים לך כל מיני דברים כמו הוא זקן, הוא ביביסט, הוא, אתה יודע, כל מיני דברים. אתה אומר, זה שטויות. במה זה רלוונטי למה? זאת אומרת, כל הראייה הזו היא ראייה בעיניי מאוד עקומה, מאוד משונה, ואני מאוד מתעצב בכל פעם שאני נתקל בגישה כזאת. בועז, אבל אני לא רוצה לעשות לך את החיים קלים. תשים את האצבע. מי מוביל את הקו הזה? צריך בסוף להיות בן אדם מאחורי הרוח הזאת. תראה, מי מוביל את המדינה? נתניהו. נתניהו. ולכן הדברים... אז נתניהו, בגלל נתניהו, בוא, אז אני רוצה להבין, בגלל נתניהו... לא, לא. אני אגיד לך, תראה, בשורה התחתונה, אני, מכיוון שהייתי הרבה מאוד שנים ברשות השידור, אז אני זוכר היטב את המלחמה של יאיר לפיד נגד רשות השידור והצרכות לסגור. וגלעד ארדן לצידו, ואני התעצבתי מאוד על זה שאני מאוד התעודדתי ותניסי תקוות וצחי הנגבי, שישב אמר, יש התפששות, יש קיצוץ, יש באמת השתפרות, מה שנכון היה. כן. ועדיין אי אפשר היה לצעור, לעצור את הגלגל הזה, ואני מאוד התאכזבתי וכאב לי, שנתניהו לא הצליח, אתה יודע, שהוא אמר, זה עבר לי מתחת בצוק איתן, אני כן תניסי תקוות שכן יטילו את זה, כי תראה, כמו שצעקו, לסגור את רשות השידור, אז היום צועקים לסגור את התאגיד. לא, אבל בועז, מישהו מוביל את הרוח הזאת בתאגיד. אני ארמוז לך בשקט, ראשי תיבות א' קוף. כן, אתה יודע, אני לא חושב שזה סוד, אני חושב שזה טוב או לרע. כלומר, אלדד קובלנץ, הוא הבוס, או שאני טועה.
אדם שעומד בראש ארגון מאוד מאוד גדול, מכתיב איזשהו קו מסוים, זאת אומרת, אתה יודע, אני לא בתוך העניינים, אני לא בתוך התאגיד, אני יכול להסתכל על זה מהצד. ברור שזה טוב או לא רע, כשבן אדם עומד בראש, הוא בעצם לוקח אחריות או אחראי לדברים שקורים. לכן גם כל צורת נועל הקבלה של אנשים, או איך שעוצב התאגיד, ברור שזה משהו שמוכתב מראש ומחלחל דרך האנשים שנמצאים בתפקידים הקטנים יותר. בועז, רגע, דודו הולצמן רוצה לשאול אותך שאלה. תן לי שאלה אחת, יונתן. רגע, אני מקשיב בקשב רב, ובעצם מה שאני מבין מהדברים, שאני בגלל שאני אשכנזי, אז אני כבר יכול אולי להתקבל לתאגיד של כאן, אבל בגלל ששימון ריקלין הוא ימני, וגם לא כל כך יפה, וגם נכון. לא כנוע, וגם חצי מזרחי. וגם. טוב, בוא נעזוב את זה. טוב. בועז כהן, השדר התותח, תודה רבה לך. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה לך. להתראות. אנחנו תכף נשוב. פרסומות. ערב טוב, יוסי אלקובי, נשיא התאחדות המלאכה והתעשייה. ערב מצוין. מה זה התאחדות התעשייה והמלאכה? זה התאחדות המלאכה והתעשייה, היא מאגדת תחת 40 אלף עסקים קטנים ובינוניים, מעובד עד 20 עובדים, ויש כאלה שיכולים להישאר איתנו גם מ-100 ו-200 עובדים. אנחנו גם מייצגים את הענף היופי, את הספרים, את הקוסמטיקאיות. בואו, תכף ניכנס לכל הענפים. עכשיו תגיד לי, איך אתם במצב היום? אני מבין שהמצב קשה. המצב קשה, קשה מאוד, תלוי למי גם. יש בחלקם עדיין עובדים, כי אנחנו מספקים הרבה חלקים לתעשייה הצבאית, לאווירית, אז ככה שאותם מפעלים אכן עובדים וממשיכים לעבוד, במתכונת כמעט אפילו מלאה. אני מדבר על ענפים שהם ענפי האיפור, על טכנאי סאונד, במות, שהם תחתנו גם כן, כ-10,000, שהם לא יודעים מתי הם יחזרו לעבודה. הם במצב מאוד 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 קשה. אני לא יודע, אנחנו שומעים אשכם וערב את התוכניות ממשרד האוצר, עם פקידי האוצר, ילדי האוצר אני קורא להם, שמפזרים ערפל, ואני אומר לכם, שום דבר וכלום לא קורה. 6,000 או 10,000 לאנשים האלה שמחזיקים עובדים, על מה אתם עושים? צחוק מעבודה? לא יתרה מזאת, אני אגיד לך יותר מזה. גם דבר אחד שאני כולי גוער ובוער, ב-6,000 האלה גם מורדים מס, נו באמת. אז מקבלים 3,000 שקל, מה הם יעשו עם זה? אנחנו אמרנו, בכל זאת יש לנו קרנות השתלמות. בואו נלך לקרנות השתלמות. קרנות השתלמות, ושש שנים פג התוקף, ואפשר להוציא אותם ולא לשלם. לא, לא פג התוקף. נגמר. לא, אחרי שש שנים. שנים אפשר נזילה. נזילה, נכון, איתך. הקופה נזילה. אז אנשים שרואים, עד שיקבלו הלוואה, עד שיקבלו מענק, אז הם אומרים, בואו נפרוט את הקופה הזאת. 35% מיסים. זו שערוריה, ריבונו של עולם. לא, רגע, אני אתקן אותך. ברגע שהקופה נזילה, אתה יכול לקחת את הכסף בלי מיסים. אין לך מס. כן. מה קורה אם אתה מושך את הכסף? אז זה הוא מדבר. זה מה שאני אני מדבר באמצע, בשלוש שנים, בחמש שנים, אני צריך להביא לחם לילדיי, כסף לעובדיי, משכורת לעובדיי. אני רוצה לפרוט את הקופה הזאת. מה? סליחה? צריך לשלם מס 35%. נו באמת, אתם לא נותנים, אתם כל היום מפריחים שבועות, כל היום עושים ספקולציות, 5 מיליון, 2 מיליארד, 5 מיליארד, 8 מיליארד. יוסי, מה הדבר שאתם צריכים עכשיו הכי הרבה? הדבר... ראש הממשלה רואה אותך, מה אתה אומר לו? אני אומר לו, כבוד ראש הממשלה, אני חושב שאתה צריך לרדת לעם. אתה חייב לרדת ולראות מה קורה. מה שקורה זה זו שערוריה. אני אתן לך את הספרים הקטנים. אני אתן לך את אותם קוסמטיקאיות. אני אתן לך שהם עובדים קרוב. זה נכון, אנחנו נשמעים למשרד הבריאות, אנחנו אחראים על מעשינו, אנחנו לא נעשה דברים מחוץ לזה, כי זה הבריאות שלנו ושל הילדים שלנו ושל המשפחות שלנו. אז אני אומר לראש הממשלה, אנחנו שילמנו מיסים כל השנים. ביטוח לאומי שילמנו. מה זה ביטוח לאומי? זה כמו ביטוח אלמנטרי. נשרף לך עסק אלמנטרי, משלם לך. אז מה אתה רוצה? אני רוצה פיצוי. אני רוצה עזרה. אני רוצה שיקומו ויבדקו את הדברים ויתחילו לתת כסף. זה בסופו של יום. אנחנו מייצרים 53% מהתוצר הלאומי. אנחנו המנוע שבנייה. ברגע שהסקטור הזה, ברגע שהסקטור שלו לא מייצר, לא עובד,
האנשים האלו בסופו של דבר ייפלו כנטל על המדינה. הם ילכו ללשכת העבודה, הם יהיו רשומים כמובטלים, הם בתוך 1,100,000, בנק ישראל יתייחס לכך שישארו 450,000 מובטלים. אני אגיד לך יותר מזה. אז אני אומר דבר אחד בעניין שלו, ובצדק, אתה צריך לתת למגזר הזה, לקטנים ולבינוניים, אתה צריך לתת כסף. אתה צריך לתת הלוואות בערבות המדינה. אתה לא צריך שהבנקים ילכו ויחסמו את זה. אתה לא צריך שהבנקים פשוט מאוד יעשו קשיים לאותם המדינה. אני אגיד לך יותר מזה, נתנו את המנדט לבנקים לנהל את הנושא של הערבות מדינה. אתה יודע איזה מסע אלונקות זה? אני יודע. תביא את זה ותביא את ההוא ותביא את ההוא. לא, אז תעשה לי תוכנית כלכלית. יותר מזה, אני אספר לכם, אני צלצלתי היום לבנק שלי. אמרת להם, תשמעו, אני רוצה הלוואה. אני עצמאי. תשמעו, דבר שלא ידעתי, הם אומרים, למה המצלמה לא עליי אגב? המצלמה רק עליו, תודה רבה, יפה, תודה שהאורך נזכר, מצוין. מה הם אמרו? הם אמרו, אתה תקבל את גובה הלוואה לפי אחוז מההכנסה השנתית שלך, מהמחזור. מה שמספרים שזה עד 500,000, זה לא נכון. לא, אין 500,000, היה 8,000,000. אני אתקן אותך. היה 8% ו-500,000 שקל. הורידו את הנושא של ה-500,000 שקל, כי לא ידעו למי ולמה, ואז יעלו את זה ל-16%. יפה, 16% במחזור. אוקיי? אבל פה, שאתה בא אומר, אני רוצה 16% במחזור, מה הם אומרים לך? אומר לך, תשמע, בוא תגיד, תן לנו תוכנית. איך אתה מחזיר? עזוב שנחזיר. אני אומר לך, עם כל הכבוד, שנה ראשונה, ללא משלמים ריבית, הכל יפה, אתה יודע, האיפור אדיר. אדיר. אבל העשייה עין. אמרו חזל, לא העיקר המדרש של המעשה, ריבונו של עולם, אני אומר לכם, זו שערוריה שאנשים לא יודעים, מדינה קטנה, חכמה, טובה, מפוארת, כלכלה נהדרת. מה קרה? נעלמתם. מה אתם עושים? אדוני, ברשותך, 700,000 עובדי מדינה יושבים בבית, בחלט, בראשון לחודש נכנסת המשכורת. לא בחלט. לא בחלט, סליחה, אני אתקן. יושבים, המשכורת נכנסת להם. אותם פקידים במשרד האוצר שהם עומדים, ארסת פניהם, מראה שהם אפילו לא יודעים מה זה בכלל עסק קטן. ככה מנהלים מדינה. סליחה, איך אמר השדרן? ככה לא בונים חומה. נכון, כשאין לך שר. יוסי, אנחנו צריכים לסיים, אני רוצה לשאול אותך בכל אופן על הפנסיונרים. התחלת משהו להגיד לפני השידור. כן, אני אגיד, אצלנו בעסקים הקטנים והבינוניים, כשנעלמו כל בתי הספר טכנולוגיים, לא היו אנשי מקצוע שנכנסו, ואנשים לא שולחים את הילדים שלהם, כמו שאמר בזמנו אחד השרים לביבי נתניהו, שהבן שלך יהיה פחח. אז ככה, מי שנשאר לעבוד היום, קרוב ל-30-40% פנסיונרים שמקבלים, לא היה, התנאים של פנסיה היה ב-2008, קיבל את החוק. ואז אלה לא היה להם מספיק, החליטו להמשיך לעבוד למחייתם, לחיות בכבוד. אותם פנסיונרים קיבלו הוראה ללכת, לצאת מהעבודה, כי הם בסיכון גבוה, והם צריכים לקבל קצבת זקנה, 2,400 שקל. אני חושב שגם הם יצאו לחלט, יקבלו אבטלה לכל דבר, ואלה מלח הארץ שמחזיקים את התעשייה בישראל. תגיב על זה, אני רוצה, אנחנו, יש לנו פה פינה בתוכנית, אנחנו מנסים לעזור לבעלי עסקים קטנים, עצמאיים, בסדר? ערב טוב לטלי גרוס, בוא נשמע אותה, אותו, סליחה, ואז אני אשמע אותך. אתה מה הבעלים של טנא מיצים? נכון מאוד. מה זה? הלו. כן, שומעים אותך. כן, לא, עכשיו שומעים אותי. עשית לי פשוט, התחלנו לשחק עם הידיים, פשוט. לא. חשבתי שתורי, כן, דבר. אני התחלתי, שאלתי אותך מה העסק שלך, מה אתה עושה? אוקיי, אז מה שהעסק שם? אולי הוא יצליח? בוא אלינו, טלי. לא. תשמע, בקיצור, הוא בן אדם שעושה מיצים, בסדר? ראינו פה אנשים שמגדלים פרחים, או מגדלים... אתה שומע אותנו? לחכות, בסדר. הוא מתחבר עכשיו, זה המוזיקה של ההתחברות. זה המוזיקה של ההתחברות לדעתי. זה מעניין מאוד מה שקורה פה. כן. זה אנחנו מתחילים להיות אולפן אינטראקטיבי. אין לי בעיה, עוד מעט ירד פה... מה אתה אומר, דודי? מן. מה נרד מהשמיים? בענני הכבוד. תשמע, איך עוזרים לכל החקלאים האלה, לגדלי הפרחים, אנשים שעושים מיצים? זה מלא אנשים. אתם גם עוזרים להם?
קודם כל הם לא תחתנו, מי שתחתנו זה, אני אומר לכם, בעלי מלאכה, 40 אלף בעלי מלאכה. החקלאים, יש להם את נשיא החקלאים שלהם, דובי אמיתי, שהוא נשיא מגזר העסקי, שהוא מטפל בהם, אבל עדיין, אני אומר לך שלצערנו הרב, לאט לאט כל הדבר הזה נעלם. אני רק אומר לך דבר אחד, החקלאות במדינת ישראל יכולה לספק את צרכיה של כל המדינה, אם יתנו לה יד, יוזילו את המים, יביאו עובדים. חבר'ה... אתה חושב צריך להוזיל את המים? תראה, הכנרת מלאה, ונכון שרוב המים היום בהתפלה. אני כתבתי היום, אני חשבתי שצריך להוריד את המים, להוזיל את המים, לפחות עכשיו. מה אתה אומר? תשמע, זה לא עכשיו, זה אתמול בשלושה, יש הרבה מים, רק של ההשכלה הכללית. רגע, רגע, הסקייפ שלנו מחובר, אולי בוא נראה, ננסה לעזור לו. טלי, אתה איתנו? אני איתכם, כן. אני מקווה שאתה בפרחים יותר טוב מסקייפ, קדימה. מה אתה עושה? במיצים, סליחה. מה אתה עושה? אנחנו בעצם עסק קטן, אנחנו סוחטים כל שבוע, ביום חמישי סוחטים את המיצים, ובעצם מביאים את זה ללקוחות שלנו עד לפתח הבית, שבעצם המיץ נסחט, 100% פרי, בלי סוכר, בלי חומר משמר, בעצם מגיע ללקוחות שלנו תוך 24 שעות מרגע הסחיטה עד לפתח הבית. איפה אתם יושבים? איפה אתם? אנחנו יושבים במגשימים, זה מושב ליד פתח תקווה, משם בעצם אנחנו צריכים לחלק, רוב אזור המרכז בירושלים. וזהו, וגם אנחנו באיזשהו מקום נפגענו מהקורונה בצורה לא כל כך נעימה, כל השוק שלנו, של המסעדות, של המלונות, שבעצם נפח מאוד משמעותי מהעבודה שלנו, פשוט נעלם. ואמרנו שאנחנו רוצים להמשיך גם כדי לעזור לנו, אבל בסופו של דבר גם כדי לעזור לכל החקלאים שבעצם אנחנו רוכשים מהם את התפוזים, כי אם אנחנו לא נרכוש תפוזים, אז בעצם לא יהיה מי שירכוש מהם את התפוזים. ויצאנו בעצם בקמפיין מאוד משמעותי, באמת כדי גם הורדנו בצורה מאוד משמעותית את המחירים של המיצים שלנו, באמת כדי להעלות את המחירות, כדי באמת למכור פעם ש... תגיד לי, למה לא שלחת לי מיץ? אז זאת בעיה, שלח לי כתובת בפרטי, לא בטוח שהוא מגיע, אבל לא בטוח שהוא יודע איפה זה. אתה מגיע לכל מקום? אתה מגיע גם לירושלים, גם לחיפה, לכל מקום? לא לכל מקום, כרגע אנחנו באזור המרכז וירושלים, מקווים... אין בעיה, שימון, אני אביא לך, אל תדאג, אני אביא לך. תן דודו, אתה רק מבטיח, עליי, עליי. מת על מיצים קרים. תשמע, בוא תיתן כתובת שלך, מי שרוצה לפנות אליך, לפחות שיצא פה משהו מהסיפור. אז אפשר לפנות אלינו גם דרך הדף פייסבוק שלנו, קוראים לו תנה מיצים, יש לנו גם דף אינטרנט, זה תנה ג'יי, T-E-N-E-J, ואנחנו זמינים, ונשמח באמת להציע לכם את המציאים שלנו, באמת מאוד, וגם לעזור לחקלאים. תודה רבה לך, טלי גרוס, בעלים של תנה מיצים, שיהיה לכם בהצלחה, מקווה שתתקיימו ותתפרנסו בכבוד, ואם אתה יכול להעביר איזה מיץ קטן, אתה יודע, בכל אופן. בשביל האווירה. משקל בשביל האווירה. חברים, תודה רבה לך. חברים, שוב אני אומר לכם, יש לנו ג'ימייל, ריקלין 100,000, מי שרוצה, תפנו אלינו, אנחנו ננסה לעזור לכם. אנחנו יוצאים לפרסמות, תכף נשוב. ערב טוב לקובי פינקלר, פרשן צבאי. מה שלומנו? שבח לאל, אתה צודק אבל מה שאמרת קודם. יש קצת התרופפות, אתה רואה קצת אנשים, קצת... יש קצת... ירידה. אנשים חודש וחצי... ודרך יודעים שיש התרופפות, הפיגועים חוזרים. נכון. פיגועים חוזרים, חוליה נתפסת, בוא בכמה מילים תספר לנו. זאת בדיוק התמונה האמיתית שאמרת, ואני חושב שהיא הכי מדויקת שישנה. עצם העובדה שהבוקר הזה מתרחש פיגוע, נכון שהוא לפני כמה דקות מפרסם את דף הפייסבוק שלו, שבו הוא כותב שהרסו לו את החיים, סיבכו אותו בחיים, אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים על פיגוע מתוכנן היטב לכל דבר, ומאוד קשור לחודש הרמדאן, בפתיחתו אנחנו נמצאים. מדברים במחבל שמגיע לכיוון אזור הבודיס, עם רכב מסחרי, דורס. מחסום הקיוסק, מה נכון. שנקרא. אף אחד, אני לא חושב... אף אחד לא יודע, אוקיי, בסדר. כך. לכן הבודיס בין אזור מעלה אדומים לירושלים, כאשר הוא נוהג ברכב שלו, נוסע במהירות רבה, דורס ופוצע שוטר שמשמר הגבול, פוצע אותו בתחילה באורח בינוני, לאחר מכן, לא מהסס, יורד מן הרכב... ורודף אחריו. רודף אחרי השוטר הזה, דוקר אותו במספריים, ואז השוטרים והחיילים שנמצאים במחסום יורים במחבל הזה והורגים אותו, אירוע שמלמד שאנחנו עדיין בצורה מאוד שברירית, והאירוע הזה שבפתיחתו של חודש הרמדאן מאוד מעוטט למערכת הביטחון, וכאשר אני מדבר הערב הזה, גם עם גורמים בשירות הביטחון הכללי,
גם במשטרה וגם בצבא, הם אומרים שבהחלט הם מתכוונים להסיט לא מעט חיילים לעיבוי של הכוחות בצירי יהודה ושומרון, כי זה חלק מהחוליה גם שנתפסה. כן, לצערנו הרב, חלק מהפלסטינים אוהבים לחגוג את הרמדאן בדם יהודי, לצערי הרב. אנחנו גם מתבשרים על תפיסת חוליה. זאת בדיוק אותה נקודה שקשורה באחד בשנייה. למרות שכל הסיפור הזה מתחיל עוד בשילי השנה הקודמת, מדובר בחוליה בת 3 מחבלים, 2 מהם תושבי יהודה ושומרון, פלסטינאים לכל דבר ועניין, 1 בעל תעודת זהות כחולה, דבר שמאוד הטריד את שירות הביטחון הכללי ואת הגורמים שטיפלו בכך, כיוון שהוא הסתובב בצורה חופשית, נסע ממקום למקום, למד על כל הצירים שבהם מגיעים ישראלים ואזרחים לאצטדיון טדי בירושלים. ומי שיודע את הדבר הזה, לא אנשי הפועל תל אביב, כי הם פחות מגיעים, מי שמגיע בצורה רצינית זה אנשי ביתר ירושלים, כי הם מגיעים בהמוניהם. אני אומר את זה בצורה מאוד מוחשית, לא שאני חלק מהם. אתה רואה לפעמים את התמונות של אלפי אלפי אנשים נוערים לכיוון טדי, שעה 7-8. אנחנו רואים את התרשימים, איך עושים את הפצצות, כן. נכון, ככה הם למדו כיצד לבצע את הפיגועים שלהם, והם ייצרו אותם בצורה מאוד מכוונת ומוסדרת. דרך האינטרנט למדו, וכשביררתי הבוקר הזה בשירות הביטחון הכללי, למה הם צריכים ללכת לאינטרנט? הנה זה אחד המחבלים שהיה שם ונתפס. התשובה שלהם הייתה מאוד ברורה. כיוון שהלחץ של שירות הביטחון הכללי על המחבלים עצמם ביהודה ושומרון, מכיוון עזה ומכיוון איראן, הוא מאוד גדול, לכן הם צריכים ללמוד דרך האינטרנט כיצד לבצע את הפיגועים. כך הם מרכיבים למעשה את המטענים הללו, הם התכוונו לפגע באנשים שמגיעים לאצטדיון. בנוסף לכך, הייתה להם תוכנית מאוד ברורה גם לפגע באנשים שנוסעים בכיוון ירושלים. בוא נדבר על נפתלי בנט, שר הביטחון. בינתיים צריך להגיד, להערכתי אגב, הוא יהיה יותר מבינתיים, אני לא רואה את הממשלה כמה כל כך מהר, אבל בנט מפגין שרירים בשני נושאים לעבור אותם אחד אחרי השני. קודם כל הוא מכנס ישיבת פרופסורים של איפכא מסתברא. קובי, מה קורה פה? א', הוא למד גמרא, ואיפכא מסתברא, כלומר לחשוב מחוץ לקופסה. תקשיב, אני הייתי באמן. אני לא בטוח שאיפכא מסתברא באמן עובד, למרות שזה אחד מהלקחים של יום כיפור, אבל נפתלי בנט עושה איפכא מסתברא לראש הממשלה. בוא, קובי, בוא נשים את הדברים על השולחן. לא רק לראש הממשלה הוא עושה את זה. בראש ובראשונה, אני חושב שאחד האויבים הגדולים שלו, במובן המדיני-פוליטי, הוא היום מנכ״ל משרד הבריאות, שמהלך אימים על שרי הממשלים. וגם הפרופסורית. וגם הפרופסורית וגם הפרופסור. כן. שכולם יושבים להם... כל השלישייה. כן, הם משגעים אותו. אולפן אחד, והם לא מוכנים ללכת למקומות אחרים. לכן מכנס היה... יש לו, אגב, אני מבין נכון, טענות מוצדקות, שכשהיה צורך לגייס את השוק הפרטי, כדי לגייס פה כל מיני מכשור וציוד, הם היו מאוד נוקשים, למרות שמצד אחד הם דיברו חמור, דיברו סגר, כשהיו צריכים את השוק הפרטי, הם לא גילו פשרה, נקרא לזה. יכול להיות ש... בסופו של דבר, עם ישראל יכול לברך. אחרי חודש וחצי, אתה רואה את המצב של מדינת ישראל, של עם ישראל. מדהים. מדהים יחסית כמובן. בשורה התחתונה. אבל הוא מכנס את כל השישה פרופסורים, ועוד מר אחד, שהוא מכנה אותם אנשים שלא מסכימים עם הקו של משרד הבריאות. הוא לוקח את פרופסור לויט, למשל חתן פרס נובל, אי אפשר לזלזל בו, בביוכימיה, בדיוק בנושאים הללו. צד שני, פרופסור לס? הוא לוקח, לא מצד פרופסור שני, לס, באותו, פרופסור... באותו צד, לא מצד שני, באותו שולחן הוא לוקח את פרופסור כן, לס. שאומר ש... נכון, אז לכן הוא מנסה... בכלל לפתוח, לפתוח. הוא אומר אין כלום, פחות או יותר. הוא מנסה ללמוד את כל הדברים הללו, לאמור בנט, אם זה בשילי התפקיד שלו, ואם זה בתחילת היציאה שלו לכיוון קבינט הקורונה, רוצה להטביע את חותמו, והוא זה שלמעשה בחודש וחצי האחרונים עשה את הרבה מאוד בפעולות בשטח. אני חייב שימו להוסיף דבר אחד. כשאתה רואה את פרופסור גרוטו, שאתמול אומר, 6 חודשים אני לא רואה שספורט יעשה עם קהל. נכון. היום... 6 ימים. הוא מתהפך ל6... טוב, כי... תקשיב, ועזוב, מה זה כעסו עליו? אבל הוא מתהפך כמו הסטייק. אתה יודע, זה פשוט מדהים. נכון. אז בוא, אז אני... אינני חושב, ואני לא מלומד את כדי כך, כי למדתי את הדברים האלה רק תוך כדי תנועה. מי שלמד אותם באמת זה היה שר הביטחון, שקיבל מתוך כל היועצים שלו את כל המידע הכי עדכני בתחום הלימוד המדעי. וזאת הייתה התוכנית. כולם למדו תוך כדי תנועה. בסופו של דבר, אני חושב שעשינו פעולה. קובי, בוא נעבור לעוד בנט. הפעם עזה, הוא עוצר מה? הוא עוצר את הבדיקות. מאוד... שהיה אמור שהמדפס רצה לעשות בעזה. ערביי עזה שנבדקו, הבדיקות שלהם עברו למעבדה של צהל בצריפין, ולפתע פתאום זה מגיע אליו. אף אחד לא סיפר לו את זה. הוא מסתבר שהמדפס... התיאום והקישור עם הפלסטינאי. עשה את זה על דעת עצמו. עשה משיקולים שלו, אבל לטובת עם ישראל ההסברים שלו. רגע, נפתלי צודק פה, או שבגלל שיקולי אגו אנחנו... זו בעיה. מי צודק?
זו בעיה, זה שתי המילים הכי נכונות שאמרת. כי בסופו של דבר אנחנו רוצים שבעזה אנחנו נשלוט בכמות החולים, כי זה אינטרס גדול מאוד שלנו. אינטרס ישראלי, ברור. ובסופו של דבר גם הוא צודק שלא יכול להיות שהמתפס שכפוף אליו וכפוף לדרג המדיני, לא ישאל אף אחד, כי לא הייתה שום החלטה מסודרת ומוסדרת שהבדיקות הללו של תושבי עזה יעבור למדינת ישראל. לסיום, התקרית עם חיזבאללה נגמרה, הקש בגג והקש בגדר, הכל חזר למקומו בשלום? לא, לא חזר למקומו בשלום. תסביר. כיוון שברגע שאתה שומע את נסראללה, וזה אמין מבחינתו, אני אומר לכם, זאת הייתה רק יריית הפתיחה, השלושה חיתוכים הללו בגדר היו רק איתות ראשון לישראל, ואנחנו נמשיך ונפעל, כי אתם הגזמתם במילים שלו, אני לא יודע לתרגם אותם מערבית לעברית, אבל זה המילים שלי, במילים שלו, הגזמתם בפעילות שלכם גם בסוריה, גם כנגד אחינו הסורים, ולכן אתם תמשיכו לשלם מחיר. בקיצור, חזרת הפיגועים, חזרת האיומים בגבול הצפון, אבל יש דבר אחד טוב. מכין לחזור לשגרה. יש דבר אחד טוב, נדבר עליו בהמשך בערב, אבל הסיפור של עזה היום, אתמול ביקרתי עם חטיבת הצרכנים, שקט שם לחלוטין. היום ב-8, נשמע אותך, יראו אותך בחדשות, תודה רבה לך. ערב טוב לצבי סוכות, דובר יצהר. אהלן. מה שלומך? ברוך השם מסוים. מה זה, אתה הולך לאוטו, מה? כי יש בלגן בבית? לא, אני נמצא באיזה אישור, פשוט צריך שהטלפון יהיה בטעינה. תשמע, ראיתי שיש דברים שהצבא לא מוכן לעצור, לא קורונה, כן קורונה. יש דברים שהמדינה לא מוכנה לעצור לרגע. סיימת להם? לא, יש לי בשמונה. אפשר להשאיר אותו? זה דברים שלא... כן, כן. אתה שומע אותנו, צבי? כן. בוא תספר מה, אני הרמתי לך, מה קרה, מה הצבא עשה, מה הוא הרס? אני אומר, מעבר למה שאתה אומר, זה דבר שהוא די חסר תקדים המון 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 שנים. היום באו ליצהר, באזור ה-700 שוטרים אגב, כמויות של חיילים, שוטרים, אוטובוסים שעולים וטיוליות שעולים ליישוב, ממש כמות מטורפת, והרסו 7 בתים ביישוב, מתוכם 4 של משפחות. ותשמע, זה מזעזע. בסוף כשאני עומד ורואה בית שהוא לפני חודש סיימו את הבנייה שלו, ויש שם זוג צעיר שהתחתן וגר בבית הזה, וככה הוא נופל בתוך 2 דקות ששופל מגיע ומקבץ את הבית, וזה פשוט נקמה. והדבר הכי מתסכל זה שבחיים לא עשו את זה לערבים, בחיים. זה מחבל בברקן שרצח יהודים. לקח כמעט שנה עד שהרסו לו את הבית, בסוף הרסו רק את הקומה שלו, ובגעתי ודיונים משפטיים, ופה, אתה יודע, אף אחד לא מקל ראש באלימות שיצא מניתר, אבל נקמה... אין שום סיבה בעולם שהדבר הזה יקרה, זה בעיניי דבר מזעזע, והאצבע המשימה שלנו היא לשר הביטחון, לבנט, הוא בטח היה מודע לזה, אם הוא לא יזם את זה, ואנחנו היינו מצפים ממנו שהוא יעצור את ההזיה הזו. תגיד לי, והעניין של הקורונה, אני רואה שם ההתקהלויות של המון חיילים, זה לא יטריד אף אחד העניין הזה? זה לגמרי, כאילו אין בכלל חוקי קורונה, הם נגעו אחד בשני חופשי, היו צמודים, מאות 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 של מגבניקים, וזה עזוי, אתה יודע, היום גם פורסם שהבית של אחד הרוצחים של רינה שנר, השם יקום דמה, לפני שבועיים כבר בג"ץ התיר למדינה בעצם להרוס את הבית, ולא עשו את זה ככל הנראה משיקולי קורונה. וכאילו, ודווקא ביצה, תשמע, זה עזוי לגמרי, אין שום סיבה בעולם שהדבר הזה יתנהל ככה, רק אפשר לשאול את בנט, למה זה קורה? תגיד לי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מה המצב ביצהר? ארוחות רגועות? באופן כללי, מעבר לזה. לא, התשובה היא לא. אנחנו ביתר מתמודדים עם בעיה, ובעיה מוכרת, ולא משהו שהוא חדש. אנחנו רוצים לפתור אותה באמצעים שלנו כמה שאנחנו יכולים, אבל... מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? שיש נוער שהוא לא תמיד תופר את הכללים של היישוב. כן. נוער שהוא לא תמיד נשמע למה שאנחנו רוצים, ואנחנו, כל מדינת ישראל מכירה אותנו בזכות זה, אבל בסופו של דבר, אני אומר לך שאירוע כמו היום, הוא יוצר לנו בעיה ללא יודע כמה שנים קדימה. כי בסוף כשכל הילדים ביישוב מכירים, שמעו מה קרה, וכולם יודעים שהרסו בתים לאנשים, ואישה בחודש שהיא לא נתנו לה להגיע הביתה, ואישה שאמרו על הלדת כל דקה, עצרו את בעלה והשאירו אותה עם הילדים, ולא נתנו לאף אחד להגיש לה עזרה. וזה חסר פרופורציה לכל דבר שהיה לפני כן, ולכל דבר שעושים לשכנים שמנסים לרצוח אותנו כל היום. וזה לא עוזר לנו בחינוך. מילים לסיום, איך מתמודדים עם הקורונה ביצהר? זה שביצר זה, אין שום חולה קורונה ביצר, ברוך השם, זה אנשים מתמודדים בזכות בתרומה. התרומות שלכם, אולי בזכות תרומת הקליה שלכם. כן. הקדוש ברוך הוא מגן עליכם. אתה יודע, צריך לנסות את הסטארט-אפ, אחי. עלית פה על משהו אולי. תרום קליה, אין לך קורונה. צפי סוכות.
דובר יצהר. תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה, ותמשיכו במסע ההתיישבות החשוב. אמן, כל טוב. כל טוב, תודה רבה. יהודה ולט, מנכ"ל האיחוד הלאומי. שלום, ערב טוב. מה זה האיחוד הלאומי? זה המפלגה של סמוטריץ'? אכן, כן. אני חייב להגיד לך... חלק מימינה. מימינה. מה קורה? יש נכנסים לממשלה? אנחנו מאוד רוצים, בעזרת השם, נראה לנו שזה חשוב וטוב, אבל אם נהיה משמעותיים ונוכל להשפיע ולעשות טוב, אז... להשפיע זה אומר כמה שרים נקבל. הנקודה היא לא רק השרים, הנקודה בסוף זה נקודת היסוד, וגם, כמובן, בסוף רוצים להיות ליד ההגה. אני אשאל אותך לפני שאתה נעבור לנושא, האם יש קו אדום אידיאולוגי, פוליטי או מדיני, שבו לא תיכנסו, או שבסוף באמת הכל עניין של תפקידים? לא, ברור שלא הכל תפקידים, הכל מתחיל בסוף בריבונות, שזה דבר מאוד משמעותי, שאם לא... אבל זה לא קו אדום. למה? אם לא תהיה ריבונות, אז מה יש לנו מחפש? לא, האם אתם מתנים את הכניסה שלכם לממשלה בהפעלת הרבנות? שבות, יש כמה נקודות. נקודה ראשונה זה הקווי יסוד, שאני מדבר על הריבונות, על מערכת המשפט ועל דברים נוספים, שמתגבשים אצלנו וישבו עם צוות המסע מתן של הליכוד ויבינו מה עוסקה עם כחול לבן, מה כן ומה לא. וכמובן, זה גם עניין של הנקודות השפעה בתוך הקואליציה. אני אומר עוד פעם, זה הנקודה המשנית, בסופו, אני חושב... איפה אתה גר? אני גר בגוש עציון. איפה? כרמי צור. כרמי צור? וואו. אנחנו חלק מהיישובים, המובלעות. זה המובלעות, אתה יותר דרומה לדעתי, לא? נכון, אנחנו בין גוש עציון לחברון. לא פיקניק. מובלעת. לא פיקניק. ואם לא ריבונות, דודו, לא פיקניק. אני מתאים שם, אני יודע. לא פיקניק. אתם מוזמנים לקפה להבין מה יהיה אם לא יהיה ריבונות, כמו שצריך, ועם תקומה פלסטינית. אני מכיר את האזורים. אנחנו נחיה עם נגמשים בדרך הביתה. בוא, אנחנו הזמנו אותך, שלחת לי מה שיש לכם מבצע מאוד יפה, אמץ נופל. נכון. בוא תספר לנו, אני רוצה יום הזיכרון, היום הקדוש הזה מתקרב ובא, תספר לנו. תקופת הקורונה מעמידה את כל עם ישראל באתגר. אתגר משמעותי, חברתי, ומצד שני אנחנו רואים שהאתגר הזה מביא גם הזדמנויות מדהימות. רק כמול עשינו ביום השואה, זה מיזם יפה שהדליקו משהו כמו 150 אלף איש נרות, לילו נשמת אותם נספים בשואה, בצורה מדהימה זה תפס, ויש את כל האירוע של ערבות המוני ואירועים אחרים של סולידריות, ואנחנו ראינו את יום הזיכרון הקרב ובא, אנחנו כל שנה, אני עליתי להר הרצל, לפקוד... קברים של חברים שלי, וכמו הרבה מעם ישראל, והשנה חששנו שלא יהיה מי שיעלה לקברים שלהם, בגלל כל הוראות הבריאות והכללים, וחשבנו איך אנחנו יכולים לגעת בכל נופל, בכל לוחם במערכות ישראל, וכל נפגע מפעולות איבה, שבעצם צריך שיהיה מישהו שיגיד פרק תהילים לזכרו, שיהיה מישהו שיגיד אל מלא רחמים, ועשינו את המיזם הזה, מבצע שנקרא אמץ נופל, מיזם בעצם אינטרנטי, שאדם נכנס... נרשם עם שם ומספר פלאפון, הוא מקבל תוך דקה שם של נופל באופן רנדומלי ממערכות ישראל, מפעולות האיבה, ואותו נופל הוא יכול לקרוא עליו את הרקע שלו, וביום הזיכרון הוא מקבל עוד פעם אס-אמס מסודר עם אל מלא רחמים ועם... מי מארגן את זה בעצם את כל הדבר היפה הזה? מארגנים את זה בעצם המון גופים, אבל האיחוד הלאומי מוביל את הדבר הזה, אבל זה מיזם שהוא עוד פעם... אבל זה לא פוליטי, זה היה פוליטי. אנחנו לא... שכול זה משהו לאומי. אנחנו שום דבר לא פוליטי פה, אין פה שום רווח, זה הכל רצון שלנו, איך אנחנו מגיעים לכל נופל בבניית ישראל, גם בימי הקורונה, איך אנחנו נוגעים בכל אחד ואחד. אני אתן לך דוגמה קטנה, איך הדבר הזה יהיה אפילו הרבה יותר טוב ממה שקורה כל במשך השנים הרגילות. לוחם בשם רב סמל אליהו הרשקוביץ, הוא נהרג בשנת 1945 באיטליה, כשעלה על מוקש, הוא התחיל בארץ, אחרי זה הלך לגדודים היהודיים של הבריטים, בתקופת מלחמת העולם השנייה, והוא ללא ילדים. ואין אף אחד שעולה מדי שנה לקבר שלו באיטליה. כי עולים בדרך כלל כבר בתי הקברות בארץ. והוא אחד מהאנשים שהפעם מי שיכנס לאתר וירשם, יקבל אותו ויגידו פרק תהילים לזכרו. האמת מרגש. והמון המון נופלים, החל משלום מזל מצורף, הנפגע פעולות האיבה הראשון ב-1851, דרך פעולות נוספות. זה כולל נעדרים גם? אנחנו מגדירים את זה לפי אתר יזכור של המדינה, בצורה מאוד ממלכתית, מי שמוגדר כחלל צה"ל נכנס לתוך המערכת. בוא, אני רוצה שתפנה בבקשה את הכתובת לדבר החשוב הזה. כן, אז הכתובת היא אמץ נופל באנגלית, אפשר למצוא את זה. למה באנגלית? כי בגוגל ככה זה עובד. למה באנגלית? למה באנגלית? אני אגיד לך למה. למה באנגלית? לאהובים שלנו באנטרקטיקה? לא, אבל יכול להיות שישנם הרבה מאוד יהודים אולי בעולם שמתחברים דווקא לפרויקט הזה, ורוצים גם הם לתרום. ללוחמים ש... אוקיי. א', נכון, זה... זה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. אשרב, על העין הטובה.
הכתובת גוגל יאמץ נופל באנגלית, אבל באמת כל אדם יכול להיכנס לשם. יש עמוד בפייסבוק גם? יש גם עמודים בפייסבוק, ויש גם בעצם אתר מאוד פשוט. אדם נכנס עם שם וטלפון, כל אחד מהאנשים שצופים לנו עכשיו יכול להיכנס לאתר הזה, לרשום את השם וטלפון, והוא מקבל נופל עם הפרטים עליו, וביום הזיכרון הקרוב, אני מאמין שכולנו נחבק את הלוחמים ואת הנופלים האלה בלבותינו. אני חושב שזה מיזם מדהים, שעוד פעם מצטרף להמון לנצח את הקורונה, לזכור את הנופלים. יהודה ולד, מנכ"ל האיחוד הלאומי, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. וערב טוב להלל ביטון רוזן, אתה נמצא בהר הרצל. כן, שומעים אותי? שומעים אותך מצוין. גם את המוזיקה. גם את המוזיקה. כן. ערב טוב, שמעון, אנחנו נמצאים כאן בהר הרצל בטקס הדלקת המשואות השנתי, בסיום של החזרות. בטקס המשואות השנתי. כן. כן. טקס המשואות ה-72 למדינת ישראל, וממש כעת, עכשיו, על הבמה, אנחנו יכולים לראות ממש בשידור חי את אברהם טל ואת זהב הבן, הצלם היקר שלנו בדיוק תופס את זה, בשידור חי ובלעדי. זה לא משודר כרגע עדיין, אם אני לא טועה, באף מקום אחר. בואו נקשיב לדברים. אז כן, באמת אנחנו פה רואים אותם שרים את אחד השירים היותר מרגשים שיהיה גם בטקס. מקודם לכן, השרה מרגב פה דיברה על כמה דברים, על חזרתו כנראה של הספורט התחרותי בישראל כבר בתקופה הקרובה. יש ועדה שעכשיו אוספת את המסקנות ואת ההמלצות תוך 14 יום. ככל הנראה יחזרו לפחות לאימונים גם הספורט העממי. וברמה הפוליטית, השרה מרגב אמרה, תתפללו, אני בהחלט רוצה את תיק הפנים, שזה גם יהיה המשך מעניין בטח ליום הזה. צפויה להיפגש בהמשך עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. עד כאן מהר רגע, הרצל, רגע, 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 הלל, לכם. רגע, הלל, רגע. כן. אני בשנים האחרונות הייתי כל שנה בהר הרצל. כל שנה הייתי בהר הרצל. האם היה, יהיה את הדגלנים? מעבירים את הדגל אחד לשני. יהיה מצד? אני בקושי שומע אותך, שמעון, תנסה שוב פעם לחזור על השאלה. האם יהיה את מצד הדגלנים והעברת הדגל מ... שמעון? לא הולך. לא משנה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. שמעון, אני נאלץ לקטוע את השידור, אני בקושי שומע אותך. כן, אני קטעתי אותך לפניך, אגב. להתראות. כן, עכשיו, עכשיו אני שומע אותך. עכשיו, אתה רואה, אז אל תקטע אותו. אוקיי, שאלתי האם יהיה את מצד הדגלנים. האם מה? שוב, סליחה. יהיה מצד הדגלנים. מצד? לא משנה, הלל. כן, מצד הדגלנים. יהיה? כן, כן, שמעתי אותך. אז לפי מה שידוע לנו כרגע, הם רוצים, לפי השפה פה של הבמאי, להביא את עם ישראל לתוך הטקס ולעשות ויזואליה של עם ישראל ששלח סרטונים בימים האחרונים. אין. הם יהיו המוקד של הרחבה, בעצם ידמו סוג של קהל. ובנוסף לכך, גם המשפחות של מדליקי המשואות יהיו על הבמה בזמן שאותם מדליקים מסיעים את המשואה, והם למעשה יהיו הקהל, כמובן, בהתאם להנחיות במרחק הסביר. זה כרגע המידע שיש לנו מהר הרצל. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. להתראות. תודה לכם. פרסומות. ערב טוב לאביגיל ביר. ערב טוב, נפיות. קודם כל, ברכותינו. תודה רבה, אנחנו מושבים. ממש, אי אפשר לדמיין, אי אפשר לתאר את הרגש הזה. תספרי, מתי הבנתם שיש נקודת תפנית? אנחנו מדברים על אבא שלך כמובן, אלי ביר, הוא מאיחוד ההצלה, נשיא איחוד ההצלה, מתי הבנתם שיש תפנית? ויהיה בסדר. בעצם אבא שלי אובחן עם קורונה, שפז בבית חולים, טיפול נמרץ, עשו לו אינטובציה, הוא היה מונשם ומורדם במשך חודש, ואז העירו אותו. וממש 24 שעות אחרי שהעירו אותו, הוא היה לו כשל נשימתי, ושוב פעם היו צריכים להרדים אותו. ואז בעצם הבנו שאוקיי, יש פה ממש סכנת חיים, מכל הכל היינו אופטימיים, אז ממש נשברנו. אבל רצה השם, והתפילות והתרומות והחיבוק הזה שקיבלנו מהאזרחים באמת עזר,
ואבא שלנו חזר לארץ, בריא. דודו אולצמן שואל מאיפה הוא חזר לארץ. הוא היה במיאמי, הוא בעצם דיבר בוועידת איפאק, כנראה ששם הוא נדבק. יודעים ממי הוא נדבק? לא, לא יודעים ממי הוא נדבק, זה לא כמו בארץ שיש שם מספרים לאנשים, ויש את כל המסע חיים שלהם, שאפשר באמת אנשים לראות ולהיכנס לבידוד. שם זה מאוד מאוד פרוץ, כל הנושא הזה, אנשים הבינו בדילי שבעצם באמת יש מחלה כל כך קשה שמסתובבת בחוץ. אז הוא בעצם נדבק כנראה באיפאק, לפי המספר שבועות שהוא היה מאושפז, אנחנו ככה חושבים שזה באמת שם. והוא באמת חזר לארץ ממיאמי, הוא חזר אתמול, אמנם הוא לא חזר הביתה, כי אנחנו גרים בקומה עליונה, והוא עדיין בכיסא גלגלים, הוא לא יכול לצפות את כל הקומות, אבל לאט לאט הוא גם יגיע הביתה. תגידי, יש לו נוגדנים, הוא בעצם לא יכול להידבק שוב? נכון, אז הגוף שלו פיתח נוגדנים, זה נורא נורא שימח אותו, כי הוא... הדבר הראשון שהוא אמר לנו זה בעצם שיש לו נוגדנים והוא יכול לעזור לאנשים אחרים. נכון. והוא כל הזמן חושב איך להציל את מי שהוא יכול. ובאמת בגלל שהקורונה תקפה אותו כל כך קשה, אז הגוף שלו עדיין מאוד חלש, המערכת חיסונית מאוד נמוכה. לאט לאט כשהוא יתחזק אז הוא באמת יוכל ללכת ולתרום עלה את הדם שלו ולהציל עוד אנשים. בואי תספרי לנו כמה מילים, ממתי הוא בעסק הזה של ההצלה? איחוד, הצלה, איך הוא הגיע לזה? אז הוא מתעסק בהצלת חיים ממש מהילדות, הוא היה עוד מתנדב במגן בטמטום, הסיפור חיים שלו, סיפור מדהים, איך הוא התחיל את איחוד הצלה, בעצם קבוצה של מתנדבים, שהם החליטו שבעצם אנשים הם מי שמציל אנשים, לא אמבולנס מציל אנשים. בסוף כמובן שצריך להגיע לבית חולים, אבל הדקות הראשונות הן הדקות הקריטיות ביותר, ולכן באמת הוא התחיל כל להכשיר אנשים, להאזין לקשר כדי לקבל אירועים, כי לא כל כך אהבו את הרעיון הזה בהתחלה, במגן דוד לא. ובאמת הוא ככה לקח מכל הארץ, הכשיר אנשים, קרא לזה איחוד הצלה, כי בעצם כולם יכולים להציל חיים. לא רק חרדים בבני ברק, ולא רק חילונים בתל אביב, אלא כולם, כל מי שיש לו את ההכשרה, את הידע ואת ה... ואת הציוד יכול ללכת ולעזור לאחר. איפה אתם גרים? איחוד. מה זה? איפה אתם גרים? אנחנו גרים בשכונת רמות בירושלים. יש לנו את הנוף הכי מדהים בעיר. אבל הרבה קומות לעלות. תגידי, אנחנו מדברים עליו, אבל גם את, מה שנקרא לא תומנת את ידך, וגם את מבצעת הרבה התנדבויות ועזרה. נכון, אני מתנדבת גם באיחוד הצלה, אני מתנדבת גם, עובדת בעמותת גדולים מהחיים, שזה עמותה לסיוע לילדים חולי סרטן, ורק השבוע הזה, שבעצם אבא שלי היה ככה במלחמה הרצינית ביותר, אני הבאתי לעולם 3 תינוקים, לא שלי, אבל עזרתי לילד אותם, וזה זכות ענקית, ואני רק רציתי לספר לאבא שלי, שידע שבזכות הציוד שלו, בזכות המהירות תגובה, וכל הטכנולוגיות המדהימות, באמת הצלחתי להגיע ולסייע ולעזור, וזה מדהים, זה במיוחד בתקופה הזאת שכל כך הרבה אנשים, לא עלינו, נפטרים, סובלים, כאילו המחלה הזאת היא מחלה נוראית, אנחנו עדיין מתפללים, כל המשפחה שלי, במיוחד עכשיו שאבא שלי חזר להחלמת כל העם ולהחלמת העולם, שבעצם יחזור לקדמותו כמה שיותר מהר, אבל זה... זה כיף גדול להביא. אביקאל ביר, כל הכבוד, תמסרי בבקשה לאבא שלך כמובן את, גם איתנו רפואה שלמה, ותמשיכו במעשיכם הטובים והחשובים והחיובים. תודה רבה. תודה לכם, תודה. בשורות טובות. דודו אולצמן, מה אתה אומר? שמע, האיש מגיע לו, אתה יודע... פרס ישראל, היית אומר. כן, אתה יודע, על מפעל חיים. אני זוכר שהעסק הזה התחיל על קטנועים, כי אני בא מהעולם המוטורי, אז אני זוכר... כן, אתה יודע. אני מכיר, אני זוכר שהם התחילו על לקנות קטנועים ולעשות את הדבר הזה. תשמע, אתה יודע, הראש היהודי כל הזמן משכלל וחושב ופותר, וגם ברגעים אלו אני בטוח שיושבים פה היום במדינת ישראל הרבה מאוד אנשים, ואומרים, אנחנו הולכים לעולם אחר, חדש, ובעצם חושבים מה הדברים הבאים שיהיו בעולם, האמת שישראל מלאה מעשי חסד. מאה אחוז, תודה דודו אולצמן, אנחנו נצא לפרסומות,
תכף נחזור לשיחה מעניינת על חב"ד. אל תלכו. יחיאל הררי. שלום וברכה, מה נשמע? ערב טוב, מה שלומכם? בסדר גמור, אנחנו איתך, כ"ח בניסן, השיחה המרטיטה של הרבי מלובביץ' עם החסידים שלו, שבשיחה הזאת הוא בעצם, אולי פעם ראשונה, או באופן יוצא דופן, נוזף בהם, צועק עליהם. מה הסיפור? אנשים פה מתרגשים. תשנ"א, 1991, הרבי מלובביץ' אומר לחסידים שלו, ואומר בעצם לכל מי ששומע אותו, זו אמירה שמחלחלת עד היום, אני עשיתי כל מה שאני יכול כדי להביא למכלול הטוב העתידי. עשיתי כל מה שאני יכול במובן שלימדתי ושלחתי שלוחים, ועשיתי באמת כמיטב יכולתי. עכשיו הכל תלוי בכל אחד מכם. הרעיון של משיח, שהוא רעיון יסודי ביהדות ומשמעותי, ואחד מהעיקרים של הרמב״ם, הוא אליו הוא מכוון. הוא אומר עכשיו לכל אחד התפקיד בידיים שלו. ובשביל שזה יקרה, יש דבר אחד שאתה חייב להאמין. אתה חייב להאמין בהשפעה שלך על המציאות, ביכולת שלך לשנות את המציאות, להשפיע עליה, ליצור דברים חדשים. אתה יודע, יש איזה, ראיתי במכתב אחר של הרבי, שהוא אומר את הדברים בסגנון שונה, אתמול היה יום השואה. וביום השואה, מי שראה אי פעם וידאוים או יוטיובים של היטלר עם אח שימו, רואה אותו נועם בכיכרות, אני מסתכל עליו קצת לעומק, בתור, אתה יודע, בכובע אחר שלי אני חוקר רטוריקה, ואתה אומר, זה הבחורצ'יק הזה הצליח לשכנע 40-80 מיליון גרמנים, את כל אירופה, לייצר כזאת השמדה, כזאת מלחמה. הוא הצליח, אם הוא הצליח... רגע, אבל יחיאל, יש פה בדיוק את... אתה אמרת את המילה משיח, אז יש פה בדיוק את העיקרון ההופוך ממשיח. משיח נושא את זה על עצמו. פה הרבי אומר לחסידים, זה אתם. אז זה בדיוק הרעיון של... אני מבולבל. זה בדיוק הרעיון של הרבי ניסה להגיד. כי הרי יש תפיסה בחב"ד שהרבי הוא משיח, ופה לכאורה... הרבי אומר לחסידים, תמשיכו. זו בדיוק הנקודה, משיח זה לא, רק רציתי לגמור את הנקודה ההיא. אוקיי. שאומר, לכל אחד זה תלוי בו, כדי שלא נשאר עם היטלר באוויר, כל אחד זה תלוי בו. זאת אומרת, אם הוא הצליח ככה גם אתה יכול להצליח הרבה יותר. מה שהוא מנסה להגיד זה משיח, העולם לא נברא עבור משיח. משיח נועד לגלות בכל אחד את מכלול הפוטנציאל שלו. המשיח נועד עבורך, עבורי, עבורי, זה מושג קצת רחוק בזמן ובמקום עבור מי שלא מכיר את עולם המושגים היהודי, אבל המשמעות שלו זה שאתה יכול לשנות את העולם, אתה יכול להשפיע, אתה יכול ליצור יותר, ולכן משיח לא נועד עבור הרבי. רגע, אבל האם בקריאה הזאת הרבי בעצם אומר שהוא המשיח? לא, אני לא חושב שהוא אומר בקריאה הזאת שהוא משיח. שהוא מסיים את התפקיד שלו כמשיח? או מתחיל? אתה, תשמע, אתה כל הזמן נכנסת פה, לשיחה המרטיטה, מה שאני קראת, את יסוד המשיחיות. אני חושב שהיא שיחה משמעותית. הרבי היה לו לאט בוער של משיחיות בכל מה שהוא אמר, בכל רגע, בכל גישה שלו. הוא תמיד הזכיר את הנושא הזה בסוף דבריו, אבל הוא מעולם לא רמה הזו אמר שהוא המשיח. יש כל מיני פרשנויות כאלה ואחרות, זה לא אומר שהוא לא חשב ככה, אבל הוא מעולם לא אמר כזה דבר. זאת אומרת, הדבר החשוב ביותר היה, הוא אמר את זה גם בשיחה הראשונה שלו, דרך אגב, שהוא רק קיבל את הנשיאות ב-1951, תשנ"א, מה שהוא אמר, אני יכול לעשות הכל, אבל כל אחד צריך להעמיד את עצמו על הרגליים שלו, אני לא יכול להחליף אותך. אוקיי, אז מה החסידים עושים מאז השיחה הזאת? האם היה זה שינוי בחב"ד? ימינו אנו, האם כתוצאה מהקריאה הזאת, אנשים לקחו על עצמם יותר תפקידים, יותר חובות, יותר מצוות? מה קרה? אתה יודע, נחשפתי ללא מעט דיונים, שבעצם החסידים שואלים את עצמם, רגע, האם אני עושה מספיק, מה הוא התכוון, מה המשמעות של היום הזה? הם מנסים לזעזע את עצמם, אבל לא תמיד ברור לאן, וזו שאלה משמעותית. בואו ניקח אותה רגע, נהפוך אותה לרלוונטית. ראיתי את רב סרן זיו שילון אתמול, שהוא ראה בעל דוכן פלאפל והתרגש, כולם ראו את זה, התרגש מאוד, הזמין 150 מנות פלאפל. לכאורה זה מעשה קטן, וזה עסק אחד קטן, יש כל כך הרבה עסקים עם התמודדויות קשות, אבל במעשה שלו, מה הוא יצר? הוא נתן לכל אחד להבין שהוא יכול להשפיע. נתן לכל אחד להבין שמה שהוא יכול עכשיו, לייצר איזה תנועה, לעזור למישהו אחר, לראות מישהו אחר. הוא יצר איזה פתחון לב עבור כולם. זה מה שהרבי ניסה לעשות. ניסה ליצור אצל כולם פתחון לב, שאנשים יתחילו לממש את הפוטנציאל שלהם, ולהיות, אתה יודע, אחד העקרונות שהרבי שואף, הרבי מלובביץ' שואף מתוך מוציא, מדגיש אצל הרמב״ם, זה שהעולם שקול, והאדם שקול, ובכל רגע יש לך אפשרות להשפיע על המציאות.
כל רגע, כל תנועה, כל מחשבה, כל עשייה, כל דבר, כשאתה רואה מישהו מניח תפילין למישהו אחר, חסיד, מניח תפילין ברחובות, הוא מאמין שבאותו רגע אולי המעשה שלו יכריע לקו זכות את העולם כולו. זה גם אחד הלקחים, אני חושב, מהקורונה. אם אדם אחד בקצה העולם שאכל איזה משהו אחד לא ראוי, יכול להשבית כלכלות, לעשות כאלה נזקים בכל העולם, אז מה רוצים להגיד לך? שהכל תלוי בך. ולמה זה כל כך משמעותי? כי כשאתה יודע שהכל תלוי בך, אתה חייב להתחיל לזוז, אתה חייב לממש את הפוטנציאל שלך. וזה בעצם מה שהרבי, אני חושב, רצה להגיד לכולם. הוא לא רמז על כך שהוא המשיח, אבל זה משמעותי, כי הוא אמר, אני חושב שאחד הנקודות המשמעותיות, הוא אמר, אני סיימתי תפקידי, אני עשיתי כל מה שאני יכול. אם אתם לא תעשו, אני לא יכול לעשות יותר שום דבר, העולם לא יכול להשתנות. וזה מה שזעזע כל כך את החסידים. אתה יודע, מתחילת הדרך, מי שמכיר קצת בחסידויות, יש חסידויות פולין, פולישרס, ויש את... דוקטור, החסידו... דוקטור, ארי, אנחנו לא נוכל, אין לנו זמן לצערי, העורך פה, זה מרתק, הייתי יכול לדבר איתך עכשיו עוד חצי שעה בשמחה, גם על המשיח, הם לא רוצו, הם רוצים יותר לדבר על זמננו, אבל אותי מעניין היסוד המשיחי, אבל תודה רבה לך, דוקטור יחיאל ארי, סופר ומרצה מצוין בתחום הקבלה והחסידות, תודה. תודה רבה, והצלחה לכולם. מילה לסיום? תקשיב. התחלנו בזה שמפעל הפיס קיבל אישור לפתוח את הדוכנים, שכחנו לציין את איקאה, שהיום פותחת את השערים שלה. איך יכול להיות שאיקאה, שזה חנות בגודל של קניון, פותחת את שעריה, והעסק הקטן? אני אעשה לך סימן. מצלמה אליי, בבקשה. גלט. גלט. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שהייתם אתנו אחרינו, משדר המרכזי עם אמיר איבגי, אבל קודם לכן, המושבה ביבניאל, יבניאל, שליד הכנרת עלתה לו כותרות בימי הקורונה, בעקבות ההדבקות של קשישים בבית האבות, יוקרה. במושבה קיימת קהילה גדולה של חסידי ברסלב, משפחה אחת מתוך הקהילה, משפחת צלמה, יש 10 מתנדבים במדה. יורם כהן, המצוין שלנו, פגש את המשפחה המיוחדת, הוא מביא את סיפורם המרגש. מיד הכתבה, אנחנו סיימנו, המשך צפייה נעימה, ואם לא תראו אותי, שבת שלום, תשמרו על הראות ותזכרו, תחשבו טוב, יהיה טוב. להתראות.